הבאים לקבלת הפנים המסורתית שמקיים ראש העיר מדי שנה ביום העצמאות. בערב זה נוקיר את בני עירנו שהגיעו להישגים ראויים לציון, וכמובן נציין את החיילים המצטיינים תושבי העיר. מכובדיי, קהל נכבד, קודם כל זה באמת תענוג לראות את כולכם מלא מקצה לקצה, וזה באמת ממלא את הלב ומחמם את הלב, אז תודה לכולכם שבאתם. אז אני רוצה להודות שוב לשותפיי להנהגת העיר, כי ההליכה המשותפת יחד איתם ותמיכתם חשובה להגשמת מטרותינו. אנחנו עושים ונעשה הכל למען העיר ולמען תושבי פתח תקווה, כי אנחנו כאן רק למענכם.